טוב, אז מה קורה חברים? כאן מגיעים בעוד סרטון חדש. בסרטון שלנו אנחנו נשחק בלוקספרוט. זה משחק שאני מאוד מקווה שאתם תאהבו, כי זה בין המשחקים האהובים עליי. אז אני רוצה לנסות אותו פה בערוץ. אם אתם אוהבים, תנו בלייק ותשתפו לחברים, שיהיה לזה כמה שיותר צפיות, כדי שאני ארצה להמשיך לשחק. אז אני במשתמש חדש, ויצרתי משתמש חדש בשביל הסרטון הזה. הוא די דומה למשתמש הראשי שלי בנראות, עשיתי אותו נמוך, אני מקווה שזה עבד. רגע, עם אלף? יש עדיין אלף? לא הבנתי את זה. טוב, בואו אני אכנס דרך הראשי שלי. אני צריך רק לשלוח, חכו רגע. אני עכשיו מחבר את המשתמש הראשי שלי למשחק, כדי שהוא יוכל לעשות לי, כדי שאני אעשה לעצמי רול לפרוט, ובתקווה אני אתחיל עם אייס כמו המשתמש הראשי. בואו נקווה לטוב. יאללה, נחזור לכם כשהוא יתחבר. יש טיפה בעיות, אני לא מצליח לחבר את המשתמש הראשי, אבל יש פה מישהו בצ'אט שהסכים לתת לי פרוט. בואו נראה מה הוא יעשה רול. אוקיי, הצלחתי לחבר את המשתמש הראשי. בוא נראה איזה פרוט. וואי, אם יוצא לי ספין או משהו כזה, אני הולך לזרוק את זה במים, אני אפילו לא הולך להביא לי את זה למשתמש הזה. הנה, זה הראשי שלי, כפי שאתם רואים פה. בוא נראה. אני דרך הטלפון. אז בוא נראה מה הוא יביא. יש לי קולדאון. יש לי קולדאון של שעה. טוב, בוא נקווה שבן אדם הוא יביא משהו טוב. צרתי כרגע משתמש הראשי, בוא נחכה שהוא יחזור. גם מישהו הולך לדבר על זה שאני כבר 3 פעמים, זה המשתמש השלישי שיצרתי, בשלושתם הייתי יומן. זה משהו מוזר. אני כרגע ממשיך לנסות לשכנע אנשים שיתנו לעשות לי רול לפרוט. אני מחכה שאולי בתקווה מישהו יעשה את זה. בוא נחכה. טוב, אנשים פה אין להם מספיק כסף בשרת הזה. אני יכול לעבור שרתים שמישהו יעשה רול לפרוט, אבל זה נדוש מדי אני חושב, אז אני אתחיל בינתיים לעשות קווסט. כמה זמן עבר מאז שעשיתי את הקווסט הזה? וואו. וואי, גם אף פעם לא עשיתי אותה רק עם קומבט. תמיד היה לי אייס, וגם במשתמש הקודם בכלל לא עשיתי אותם. חברים שלי עזרו לי בשנייה. אוי, קודם. שכחתי קודם. new is pro, סתם קוד שאני זוכר. חדים, success. אני זוכר את זה כי לפעמים אני צופה בסרטונים שלנו ואז הוא כל שנייה אומר כאילו הוא כל שנייה אומר לשים את הקוד שלו. וואו. יאללה. וואי, איזה מוזר זה לשחק מההתחלה ככה. אני יודע שאני אצטרך אחרי זה לשים בפרוט, אז אני כרגע אתחיל לשים גם טיפה בפרוט. נשים ככה בפרוט, ככה במלא, ככה. יודעים מה? אני אעשה את השיטה של לשים לפי הרמה שלך. אף פעם לא עשיתי את זה, אז בואו, תמיד השקעתי במשהו אחד, אז אני אשים הכל לפי הרמה שלי. יאללה. אז כן, וואי, איזה חוויה זה לעשות שוב פעם את כל המשחק מההתחלה. פעם ראשונה. כאילו, עבר איזה שנה מאז שעשיתי את המשימה של הבנדיטים. כאילו שהיה בנדיטס. פסיכי. ואני רמה 10.
בואו נשים סטטים. יאללה. סטטים לפי הרמה. ולג'ונגל. נכון, כי אין פה עוד משימה. יאללה. אני אקנה את הדינגי. בואו נראה, דינגי. יש לי כבר 1200 כסף. יאללה. ואנחנו שתים בסירה, שתים בסירה, שתים בסירה. האמת אף פעם לא כאילו לא שתתי בדינגי אחרי העדכון, האמת זה לא ממש... זה נראה הרבה יותר טוב העדכון, שעכשיו אתה אשכרה מסובב ועומד, מקודם היית יושב, זה פשוט הידיים שלך היו נשארות במקום וזה היה מסתובב לבד. הפכו את הסירות לממש יפות עכשיו. שתים בסירה, שתים בסירה, שתים בסירה, שתים בסירה. אוקיי, הגענו. עכשיו... כאילו, אני כן הופך לבגר של פליז פרוט, אבל... כי אני באמת צריך את זה, אני רואה הרבה אנשים שאומרים פליז פרוט ולא צריכים. ככה נראה האלף של המנקי, הוא נראה בדיוק אותו דבר. מוזר, הייתי בטוח שהם יעשו אותו ירוק. יאללה. וואי, זה ממש קל לעלות רמות כשאתה רמה כזאת נמוכה. וואו, שכחתי מזה. שכחתי איזה כזה. טוב, אני לא אשעמם אתכם עכשיו עם כל הגריינד הזה של לעלות רמות. אני אחזור לכם כשמשהו חשוב יקרה. רק חשוב לציין שאני לא מבזבז שום רובקס ושום כלום. כל מה שאני משיג פה זה אני באמת השגתי בדרכים שלי. אם חבר בזבז עליי רובקס ונתן לי דבר בחינם, סבבה, שיהנה. אני לא אבקש ממנו שום דבר ברובקס. אולי בהמשך אני אתקשר לחברים שלי שיבואו לעזור לי פה בגריינד, אבל כן. טוב, אני אחזור לכם כשמשהו מעניין יקרה. את האמת, אני יכול ללכת לעשות את המשימה של הגורילאז, אבל אני מעדיף את המנקיז. וואי, אם הבן אדם הזה פשוט מעצבן. בקיצור, אני מעדיף את המנקיז, כי הגורילאז רחוקים מדי. כשיהיה לי את הגורילה קינג, אז אני אעבור שרתים. בשביל לעשות אותה. באמת, אם מישהו נותן לי צ'ופ, אני בהחלט אוכל. הבלייד פרוט חזק. טוב, אמרתי. אני אחזור לכם כשמשהו מעניין יקרה, שזה כנראה עוד 2 רמות כשאני אגיע לגורילה קינג. גיליתי משהו מעניין, כשמשהו אלף, אז יש לו כאלה אוזניים קטנות. אף פעם לא שמתי לב לזה, אבל עכשיו כשאני נלחם במנקיז שהם אלף, אז חיפשתי משהו שיגרום לי לשים לב שהם אלף. וואי, איזה מישהו מעצבן. בקיצור, חיפשתי משהו שיגרום לי לשים לב שהם אלף, אז יש להם אוזניים ארוכות בצבע ירוק. לא שמתי לב לזה אף פעם. ואני עכשיו ברמה 21, מה שאומר שאני יכולה ללכת לעשות את הגורילה קינג. אני הולך להיות בלוקספוט מיין, כפי שהבנתם לפי הסטטים שלי. אז כן. וואי, הלוואי שהגורילה קינג פה. אני הולך להיות בלוקספוט מיין, אני יודע שאני הולך להיות בלוקספוט מיין. זה למה אני לא כזה מופתע. וזה למה אני ישר שם את הסטטים שלי בבלוקספוט. ואם אני ארצה לשנות, נגיד יצא לי בודה על ההתחלה, אז אני פשוט אחליף עם הקודים של סטאט ריסט. אוקיי, זה בוס קשה. באמת אף פעם לא נלחמתי בו עם מייס. what the fuck? שכחתי שהגורילות כשהם אלפים, אז יש להם רגליים ירוקות, זה כל כך מצחיק, אני אהרוג אותם עוד מעט. כן, צריך קנדיז. קנדיז יהיה מאוד שימושי בהמשך. וואי, אני מתנהג כאילו אני במיין, אני צריך קנדיז, אני לא, אני רמה 21. אבל אני מתנהג כאילו, אני רמה גבוהה. וואי, נראה לי אצרף את המיין שלי כי אני מת פה. אני נראה לי אצרף את המשתמש הראשי שלי עוד רגע, כי הגורילה קינג חזק מדי.
אני אצטרך להתמודד איתו מתישהו, אז לא. צריך למצוא שיטה להרוג אותו. בלי פרוט זה קשה. מישהו יוצא לי מקודם לייט, וואי, אבל זה היה סטורד. אח. אני רוצה לעשות שיטה שראיתי בסרטון, של להרביץ ואז לעשות דש. וואי, הגורילה קינג חזק, אני לא אעשה את המשימה שלו, הוא חזק מדי. אני אסיים את המשימה הזאת ולא אעשה את זה יותר. כאילו, אם אני אעשה אותה, אני לא אעלה באונטי בחיים. אני אתקע פה 5 שנים, רק על להרוג גורילה קינג אחד מסכן. אז כן. וואו, לא הורדתי לו כלום. אאוץ'. נראה לי מצאתי שיטה. לחכות שהוא יעשה את המהלך שלו. יופי, ואז עכשיו כשהוא עשה... לא להתקרב. אוקיי. לא להתקרב. חשבתי שעליתי על משהו? לא עליתי על כלום. אוקיי. וואי, זה קרב קשה. אני רק משתמש עליו במתקפות. לפעמים טיפה ככה, ואז בורח, אבל בעיקר במתקפות. נגיד מתקפה, ואז טיפה מכות. עכשיו, חיים אומרים, let's go! הרגתי אותו. אוי, 18 נקודות, 127. פשוט אני אשים. ככה, ואז אני צריך לזרוק פעם אחת, כן. ובואו נהרוג אותם. תראו, יש פה כמה אלפים, זה טוב. נהרוג אותם בשביל הכיף, זה יהיה חשוב לעתיד. טוב, יודעים מה? אני לא אהרוג אותם כי לא בא לי לבזבז זמן מהדאבל XP שלי. אז אני לא אהרוג אותם. ואני לא אעשה... כי יש לי דאבל XP ולא בא לי לבזבז ממנו זמן. עבר כבר 12 דקות, אני רק 28. אוי, טוב. צריך לעשות את זה זריז, כי אין לי כוח לבדוק עוד קודים. כאילו, אני אבדוק עוד קודים, כן, אני לא אעשה את זה. פשוט בלי... אני לא רק אעשה את זה, אבל... פשוט... אני מעדיף לבזבז כמה שפחות זמן מהדאבל XP. ולנצל פשוט את הדאבל XP עד הסוף. וואי, זה מישהו פשוט בא עם האייס שלו, עם האקי, ופשוט הרג אותי ואת המנקי שבדיוק באתי להרוג. אני הורג את המנקיז כי זה הרבה יותר קל. לא משנה, אני לא ארוג מנקיז, כי הם מביאים... לא, טוב, אני צריך רק עוד רמה אחת, אבל זה לא החכם להרוג את המנקיז, כי הם מביאים לי עכשיו כלום רמות. אם הייתי בלי דאבל XP הם לא היו מביאים לי רמה אחת אפילו. הבן אדם שמקודם מציק לי עם פלקון, עכשיו עשו לו רול לאייס. אז הוא עכשיו מציק לי עם אייס. זה מעצבן. עליתי רמה, אבל אני אהרוג אותם, כי אני כבר עם המשימה עליהם. יופי. 31, אז 4. יאללה. ניקח פה את הסירה, ולאן אני צריך? איפה זה פרט ויז'? אז זה שם, אז אני כבר אקנה סירה חדשה. אוקיי. עוד ממש קצת רמות אני אוכל לעשות לעצמי רול לפרוט. וגם עוד חצי שעה כזה, אז המשתמש הראשי שלי יוכל לעשות רול לפרוט. אם יוצא לי באמת צ'ופ, שזה הבלייד, אני בהחלט אוכל, כי בלייד עכשיו ממש טוב. אז בואו נקווה שזה יצא לי.
את האמת, הדינגי הרבה יותר מהירה ממה שזכרתי אותה. אולי האיצו את המהירות באפדייט האחרון, אבל היא הרבה יותר מהירה ממה שזכרתי. היא עושה איזה 5 מטרים לשנייה, זכרתי שהיא עשתה מטר לשנייה. כאילו, בערך במהירות של שחייה, אם אתה לא שרק ואפילו יותר איטי. ממש טוב. אוקיי, אם אתם רוצים שיטה מה לא לעשות פה, זה להרוג אותם אחד אחד. זה לוקח יותר מדי זמן, פשוט מה שעושים זה מקבצים את כולם, ואז אפשר להרוג אותם ביחד. זה טיפה קשה, אבל זה הרבה יותר מהיר. ואם אתם זהירים אתם לא תמותו. אך. אוקיי, אני לא כזה זהיר, אולי אני כן אמות. אוקיי, השגתי את המהלך השני של קומבט. אוקיי, לא יודע, אני חייב פרוט כדי שזה יהיה מקום טוב לגריינדינג. או יותר סטטים במלא, כי אני מוריד כלום יחסית למה שהם מורידים. ואני פשוט מת. אז וואו. אני אשים עוד סטטים במלא, כי אני לא יכול. אני פשוט אלך מסביבם. וואי, הלוואי שיצא לי אייס. אייס זה כל כך טוב לגריינדינג. לא משנה לי אם awakened או לא awakened, ה-M1. זה מה שמשנה לי. ובמשתמש הזה, בניגוד למשתמש הקודם, אני לא אשאר עם קומבט. המשתמש הראשי שלי, שהוא בעיקרון המשתמש השני שלי, אבל הראשון נמחק. היה לי בו קיצון, יש לי אפילו תמונה. אז עשיתי רול הקיצון. אין לי תמונה שלי מפיל את הקיצון, אבל יש לי תמונה שלי מחזיק את הקיצונה, אבל זה באמת עשיתי רול. קיצור, אז זה המשתמש השני שלי, אז פשוט נשארתי בו עם קומבט, כי אם לא ידעתם, אם אתם מחליפים קומבט אי אפשר להחזיר. ואני שם יותר מדי סטטים במלא כדי שאני אוריד כמה שיותר. אך לצערי נגמר לי הדאבל XP, בדיוק באתי לשים עוד, יש אתר עם מלא קודים, לא מספונסר, בקיצור. אז פשוט הזדמן עליי מישהו, ואז הפיירט פה והוא פשוט הרג אותי. עוד שנייה מתתי בגללו. גם עוד שנייה קרס לי המשחק, לא יודע מה קורה שם. ולמה זה לא נותן לי לשים שיפט לוק? טוב, אני עוד שנייה אסדר את זה. לא משנה. ניסיתי לסדר את זה, וזה עשה לי שיפט לוק אוף. וואי, למה המשחק שלי כזה לגי? אני מרגיש כאילו אני משחק על טוסטר. כרגע. אוקיי, השיפט לוק יסתדר. טוב, אני אחזור לכם כשמשהו מעניין. כשהדאבל XP הזה ייגמר, אני יודע שאני יכול לעשות רול לפרוט במשתמש הראשי שלי. זה טוב. וואי, אבל לקח לי 3 דקות להשלים משימה, זה מוגזם. הרבה מזה זה היה בגלל הבעיה של השיפט-לוק, אבל עדיין. 3 דקות למשימה אחת, זה כל כך הרבה. יש לי גם רק 18,000 כסף. אני לא בטוח שאני אוכל לעשות רול כשאני אגיע לרמה 50. אני מאוד מקווה אבל. כי אני חייב פרוט, למה זה לא אידיאלי לשחק ככה. רק עם קומבט. אני מקווה לבלייד, למשהו טוב. משהו עם M1. בלייד יהיה מצוין. כי אז הם לא יוכלו לתקוף אותי כי אני אהיה
כי אני אהיה צ'ופ, אז הם יתקפו אותי, וזה לא יעבוד, זה לא יוריד לחיים, זה יהיה די שבור. ווייט בירד הזדמן. קודם גם סוי הזדמן, עכשיו ווייט בירד. כמה דברים קורים בעולם הזה. אני יכול לעבור לברוץ, אני שואל את עצמי אם זה חכם, אני חושב שכן, כי אלה כבר לא מביאים לי הרבה XP, אז אני כן עובר לברוץ. גם תמיד ניסיתי את הבלייד לגריינדינג בטרצי והוא היה סביר, אז בפרסטי הוא יהיה פסיכי, אז אני מאוד רוצה את הבלייד. כמובן, אייס זה לדעתי הפרוט בפרסט סי, אייס ולייט, אבל גם בודה כמובן, אבל אייס ולייט הלוגיה מאוד עוזר בפרסט סי. ובודה דמג' רדקשן, גם דיימונד יכול להיות נחמד, אני לא חושב שמישהו אי פעם אמר את המשפט הזה, אבל גם דיימונד יכול להיות נחמד, בגלל הריוורק, ועכשיו יש לו דמג' רדקשן. מי שלא יודע מה זה דמג' רדקשן, שהם יורידו לי פחות חיים. כל מי שיתקוף אותי יוריד לי פחות חיים. ולדיימונד ולבודה יש את זה. זה יהיה מאוד נחמד. כן, שכחתי לשים קאונטר של הדמג' במסך. תאמת אני מוריד דמג' סביר. סביר פלוס פלוס אפילו. יאללה. כן אולי עדיף את הפיירטס לגריינדינג, אבל הם מביאים יותר XP ואני צריך את ה-XP הזה. צריך, כי הפיירטס הביאו לי רק 2 רמות כשהם הביאו לי 4. וואי. אני מתחיל להיות חיים נמוכים. עליתי רמה ממנו, אז זה מילא לי את כל החיים. עכשיו אין לו סיכוי מולי. וואי, זה שכשאתה עולה רמה זה מחזיר לך את כל החיים, זה כל כך שימושי כשאתה נלחם נגד אויבים חזקים, ואז אתה עולה רמה, והחיים שלך מלאים. נגיד, זה קרה לי פעם בטרצי, נלחמתי עם חברים שלי נגד 2 טרור שרק, כאילו אחד היה חצי חיים, ואז שני הצטרף, אז הרגנו אחד, ואז העלה את כולנו רמה, ואז היינו חיים מלאים, ויכולנו להרוג את השני, היינו חיים נמוכים, ואז הרגנו אחד, עלינו רמה, ואז יכולנו להרוג את השני, כי היינו חיים מלאים. אז זה מאוד שימושי, זה יכול להיות מאוד שימושי. מי שמשחק קינג לגאסי יודע שיש להם אופציה של רפיט קווסט. עכשיו זה היה כל כך שימושי אם זה היה בבלוקספוט. הייתי משתמש בזה כל כך הרבה, ככה שאם משימה רחוקה מאוד ממי שנותן לך את המשימות, מהקווסט גיבר, זה לא יהיה כזה קשה כמו שזה היום. אוקיי, ויש פה מישהו, ורק שהוא לא הולך להרוג את בובי. בובי אלף. טוב, אני אהרוג את הבן אדם הזה גם. בשביל הכיף. באונטי, let's go. זה לא הבאונטי הראשון שלי, אבל זה גם יהיה אחלה שם לסרט הבאונטי הראשון שלי. הבובי עוקב אחריי. תראו. What the fuck. בוא אני אפיל אותו למים. בוא יפה. הוא סב אותי סוף סוף. הצלחתי להשיג, זה ההריגה הראשונה שלי, זה די טוב. אוקיי, עוד איזה 10 דקות ואני אכניס את הראשי. ואז אעשה לי רול לפרוט. כל הקומונס חוץ מספין וספייק יהיו סבבה.
רוקט, סמוק, בומב, בלייד, במיוחד בלייד וסמוק, אבל גם רוקט יכול להיות סביר. אני אהיה מאוד שמח אם יצא לי בלייד, כי בלייד זה די שבור. אבל מה שיוצא אני אוכל. אם זה ספייק וספין זה לא שווה שאני אאבד את היכולת לשחות בשביל הפרוטים האלה, אז אני לא אוכל אותם. אם זה ספייק או ספין, אני לא אוכל, אני זורק למים, אני לא צוחק בזה. אז כן, אם זה ספייק או ספין, זה לא שווה שאני אוכל אותם. כאילו, מה שהם נותנים לי, זה לא שווה את היכולת, לא שווה את העיבוד יכולת לשחות במים, או לגעת במים, או משהו עם מים. זה לא שווה שאני אוכל את הפירות האלה בשביל זה. פעם הייתי אומר את זה גם על צ'ופ, אבל הוא קיבל ריוורק לבלייד, אז הוא עכשיו סביר. הנה, אתם רואים? הוא ספין. הוא אפילו לא יודע איך להשתמש בספין. הוא קנה את האיירון מייס. כן, כן, תוריד אותו חיים. יופי, עכשיו שלי. לא, איזה גנב. אני ניסיתי לגנוב, לא אסור לו לגנוב לי. ככה זה עובד. אם אנשים מנסים לגנוב לך דברים, אסור לך לגנוב להם בחזרה. מעניין אותי אם בובי עדיין משתמש בצ'ופ או שהוא הפך לבלייד. בבקשה שהוא עדיין צ'ופ. זה כמו שהקילו אדמירל עדיין קילו. ולא הפכה לרוקט, ושינו את השם לרוקט אדמירל. זה היה מצחיק אם היו משנים את השם לרוקט אדמירל. כאילו זה היה עצוב, אבל זה היה מצחיק. וואי, מעניין מה יקרה אם יעשו נגיד ריוורק לפרוט שהוא נגיד מיתיקל. נגיד יעשו ריוורק עכשיו לקיצונה ויוציאו אותו ממשחק. כאילו וישימו פרוט אחר, כמו מה שעשו עם הקילו. קיצונה, ויקחו קיצון ואז יהפכו אותו לפרוט אחר לגמרי. מעניין מה הקהילה תגיד. לא, תמיד יהיה לי מספיק. אני כבר בעצם אמור להיות יכול לעשות רול במשתמש הזה, לא בראשי, אבל אין לי מספיק כסף. עוד משימה אחת ויהיה לי מספיק כסף, אז אני הולך לעשות רול כשיגמר לי הדאבל XP. אני אעשה 2 רולים. אני מאוד מקווה שבאחד מהם יהיה בלייד או משהו טוב. הוא לא יודע שצריך להחזיק את המתקפה הראשונה של ספין. וגנבתי הרגע 2 הריגות על הריגה שהוא גנב לי מקודם. כאילו הוא לא יודע שצריך להחזיק את המתקפה הראשונה של ספין כדי שהיא תעבוד. אני לא יודע אם הוא יודע את זה. אני מנחש שלא. אבל אני באמת רוצה אייס לייט, משהו טוב. יהיה ממש טוב אם יצא לי לייט. לייט גם ה-awakening מאוד מאוד טוב. לייט awakened מאוד טוב. טוב, אני אשיג מספיק כסף לעשות רול לפרוט. אני אעשה רול לפרוט ואז אגמור את הסרטון כי הוא כבר מאוד ארוך. אז כן. אני מקווה שנהנתם. הוא עדיין לא נגמר, אבל תנו בלייק תנו בלייק ותשתפו את הסרטון כדי שאני אדע שאתם רוצים עוד כאלה, עוד סרטונים על בלוקספרוט. אז כן, וסאב מאוד מאוד יעזור לי, אז תודה רבה שצפיתם. אני אעשה עכשיו קאט ואראה לכם את הפרוט שאני בסוף אוכל. אני עשיתי במשתמש הזה, עשיתי רול לבומב. אני עכשיו מחכה של המשתמש השני שלי, המשתמש הזה.
ייגמר לו הקולדאון לרול. כן. כפי שאתם רואים, המשתמש השני אני רמה די גבוהה עם הפל סקארף, טירקס, שרק, ויטרי, דארק דאגר. כן, אני לא רמה כזאת גבוהה, אני רמה 1765, אני פשוט מזליסט, אז כן. אבל אני אחזור לכם כשהקולדאון שלו גם... אוקיי, צירפתי את המשתמש הזה לקרור שלי ושל חברים. כן, אני מאוד מקורי בשמות ובעיצוב, כפי שאתם יכולים לראות. אני שנייה אוריד את הפייסקארף. מאוד מקורי בעיצוב. מאוד מאוד מקורי בעיצוב. אופס. היי. מאוד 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 מקורי בעיצוב. אז כן. נראה לכם שהיה לי כוח לעצב דמות חדשה, שזה מקורי. לא, את המשתמש הזה, השני שאני יכול לשחק בו דרך הטלפון, הוא מעוצב על פי המשתמש הראשון שלי, רק כשהוא מרובע ולא מעוגל, כמו המשתמש המקורי. ואז את זה הצבתי במשתמש שאני עכשיו משחק בו, דרך המחשב, הוא מצב בדיוק אותו דבר. כי אני מאוד מקורי. אז כן, נחזור לכם כשיגמר הקולדאון. כן, יצא לי ספרינג, שכחתי מאוד מספרינג, אז יצא לי בום. אני אוכל את הבום. מישהו ניסה לתקוף אותי במשתמש הראשי, אז הנה אני, בום. יהיה בום. בומבי בומבי בום. תמיד אני יכול לאכול בום במשתמש השני, יש לי את רוב המהלכים. אבל אני לא אעשה את זה, כי אני טירקס. אני חושב שחסר במהלך אחד, אבל כן. בוא נראה. בום. פגעתי במישהו? רגע, הוא עשה רול? פליז פרוט. רגע, אולי. טוב, נחש שלא. זה היה כל הסרטון היום. אנחנו נתראה בסרטון הבא. תנו לייק, סאב אם אהבתם. אבל רק אם אהבתם באמת, לא בא לי שתעשו סאב אם לא אהבתם. ותשתפו לחברים אם לא אהבתם את הסרטון, רק כי אתם אוהבים את המשחק ואת הסרטון. אז אם אתם אוהבים את הסרטון ואת המשחק, תנו לייק וסאב